איזה חמור. זה הגדול? זה כלב. לא, לבן. הוא אומר בטח זה... שן. הוא לא רואה בעיניים, הוא שוקה לגמרי. יש לי כלב יותר גדול מזה, אצל שכנה שלי יש כלב יותר גדול מזה, מנער לו את הרגליים, הוא קופץ עליו. הוא לא עושה לו כלום. כלום, הוא בורח, הכלב הגדול בורח, הם מפחדים מכלבים קטנים נראה לי. גם הכלב שלי ככה. כן, גם חתולים מסוגלים להפחיד אותם. שון תקראי לו. שון? חמוד. תלך אותה? כן. כן, מנה. צילמתי. תגיד הכל תמונה 10 שקל. הכלב שלי נראה לי קצת. תקחי אותו באמת. תניחי אותו, הוא לא הולך לכביש, תניחי